תכירו את מיסטר פי. תכירו את מיסטר פי, יוצאים בדרכנו לקוצ'אן. שי אופנה, נגד חמסה. ליאב, לאן נוסעים? קוצ'אן. ביי ביי לבנקוק. וגם הולכים מפויכת אזור תות. ואיך קוראים לנהג שלנו? בנקוק. לנהג בנקוק קוראים לו מיסטר פי. קוראים לו מיסטר פטטה. איך משתיקים ילדים בנסיעה של 6 שעות? טכנולוגיה עובדת, סוף סוף מסך וידאו עובד ומסתכלים עיתונים בצורה מפתיעה, ילדים שמו חגורות עיתון והם מביאים איזשהו משחק. זה בוא נלך איתי לרקדי איתו. לא. זהו. אני אגיד לך מה, מאוד הייתי שמח לשריטים טובים ככה עם השפריצר. ליאב, די לך. מימו! מימו! שלום!